שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, בריאות, פרנסה טובה. פרשת השבוע, פרשה של אברהם אבינו, עליו השלום. בצדיק באמונתו יחיה. אברהם אבינו, עליו השלום, כל כך סבל בחיים שלו. היה מאמין בהקדוש ברוך הוא. כל כך הקדוש ברוך הוא מנסה אותו, ועוד מנסה אותו, ועוד מנסה אותו, בכל מיני ניסיונות. ואברהם אבינו עומד בהם. אחד הניסיונות זה לך לך. לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. לאן? לא אומר לו. תלך. איך, איפה ילך? מה עם המשפחה? מה עם ההורים? מה... זה לא מעניין את הקדוש ברוך הוא. מה אם? פה יש לי עבודה. ואת הנפש אשר עשו בחרן, אברהם אבינו מחזיר אנשים בתשובה. לאן אלך? למקום שאף אחד לא מכיר אותי. לא מעניין. אין לך מה לעשות פה. לך לך מארצך. תתארו לכם, אברהם אבינו יוצא. יוצא, לאן ילך? איזה כיוון? צפון, דרום, מזרח, מערב? וואלו, תלך. הוא הולך. עם אמונה גדולה. זה רצון השם. רבותיי, כך גדלנו. גדלנו לא לשאול שאלות. גדלנו עם אמונה והקדוש ברוך הוא. כך גדלנו. כך גדלנו. להאמין בהקדוש ברוך הוא. אין עוד בלבדו. יש לך בעיה? ביטחו בהקדוש ברוך הוא. אין לך בעיות? ברוך השם. אם בעיות באים, ברוכים הבאים. איש בורא עולם שיטפל בהם. צריך כך, נכון, צריך להתפלל, שלא יהיו בעיות, אבל אין, זה לך העולם, תמיד יש בעיות. אז צריך להתמודד איתם. אני רוצה לספר לכם סיפור יפה. הייתי בהילולה של רבי חיים פינטו. זוג אחד באו וסיפרו לי סיפור על הנשק שקרה לבת שלהם. ביקשתי מהם שיכתבו לי את הסיפור וישלחו לי את התמונה. זהו הסיפור. הסיפור שהזוג הזה נולד להם בת, ברוך השם, קראו לה, שאלו אותי איזה שם, אמרתי להם לקרוא לה מזל, השם האמא שלי. והם אמרו, אז נוסיף טל. אמרתי להם, אז אם אתם רוצים להוסיף טל, תוסיפו גם שמחה. מזל טל, מזל שמחה. כך שהיא תהיה גם שמחה בבית. מיד מתקשרים אליה, יש בעיה גדולה. מה הבעיה? הילדה, יש לה קוצר נשימה. והיו צריכים להנשים אותה. להרדים אותה ולהנשים אותה, הייתה בסכנת מוות. אז אמרתי להם, שימו תמונה של רבי חיים פינטו ותהילים ליד המיטה שלה. זה מה שעשו. כל מה שאני יודע, שמצידי הסיפור נגמר. עכשיו במרוקו הם מספרים לי סיפור אחר. אומרים לי שכשנכניסו לחדר עם התמונה והתהילים, אמרו להם, החדר צריך להיות סטרילי. אי אפשר להכניס תמונות. אבל מה? לשים את זה בזה פלסטיק מתחת למיטה, מתחת למזרון. היה להם מישהו נתן להם בקבוק שהיה על קבר רבי חיים פינטו, והיה גם כן על הקבר של בבא סאלי. ביקשו מהרופאים אם אפשר לשים לה קצת מים בריאות, כי הריאות היו בבעיה גדולה. הייתה מודמת עם מכשירים היו מנשמים אותה מסכנה. מודמת, מנשמת, מסכנה. בין החיים בין המוות. הרופאים היה להם צער בשביל ההורים, אמרו להם בסדר. אז עכשיו יצאו מהחדר, שעתיים,
שומעים קולות. אנשים הופעים, הולכים ושבים, מה הולך? אז אמרו להורים, יש בשורות טובות לבת. הבת פתחה עיניים. אז מיד הוציאו לה כל המכשירים. אפשר להיכנס, לראות את הבת. נכניסו, ראו את הבת שלהם, ברוך השם, עיניים פתוחות. כאשר רק לפני שעה וחצי, שעתיים, הייתה בלי הכרה. הייתה בין החיים בין המוות. ומה ראו? כמו שאתם רואים פה בתמונה, התמונה של רבי חיים פינטו ליד הריאות שלה. אז שאלו לרופאים, הנה פה, יש תמונה שהיא ילדה, ילדה קטנה, בת שלושה חודשים, על המיטה, והתמונה של רבי חיים פינטו, על הגוף, על ה... מי שם לה התמונה הזאת? אמרו, לא יודעים. שאלו את החיות, לא יודעים, לא יודעות. מי הוציא את התמונה? מתחת למיטה. והתהילים, מתחת למיטה. ולשים לה את זה על הגוף שלה. לא יודעים. ודאי מי ששומע, זה הסיפור, אומר, זה שטויות, שטויות, שטויות. אצלנו, רבותיי, אין שטויות. מאמינים בני מאמינים. יש דברים שאנחנו לא מבינים. לא יודע. לא משנה מה היה, לא יודע. סיפורים כאלה אני שומע כל הזמן. הכל פעמים העיקר הוא שמזל, טל, שמחה, חיה, בריאה, נושמת טוב, בלי בעיות, זה העיקר. והתמונה הזאת, היא תלווה אותה לכל החיים שלה. לא משנה מאיפה יצאה, מי הוציא אותה, איך באה, איך זה הטילים בה, העיקר הוא הילדה הזאת שהיא חיה. השם ישמור אתכם, שבת שלום, תחזק באמונה, יהיה כל טוב.